מה שהסיר השבוע את המערכת הפוליטית זו אותה עמותה ששמה V15, עמותה שמאלנית אם תרצו, שמנסה להפיל את נתניהו ולהמליך את בוז'י הרצוג, לכאורה כמובן נאמר, ואנחנו ננסה להבין עכשיו האם כדאי אולי לחוקק בחוק ולאסור לחלוטין תרומות מחוץ לארץ, לעמותות ולארגונים שפועלים כאן, ואנחנו נבדוק האם יש כאן איזושהי בעייתיות ממשית. מזכ"ל שלום עכשיו, יריב אופנהיימר נמצא שלום. כאן לצידנו, שלום לך אדוני. שלום. גם אתה נהנה, יש לומר, מתרומות מחול. לא יודע אם נהנה, נעזר בתרומות. נעזר, ומנכ"ל אם תרצו, מתן פלג, שלום לך אדוני. שלום, שלום. נתחיל איתך מתן, כי אתם בעצם אומרים V15 זו עמותה שפועלת בצורה לא חוקית כדי לסייע לשמאל. מה הבעיה כאן בעצם? הרי על פניו זה פעולה אזרחית לגיטימית להפיל שלטון כזה או אחר. כן, טוב, הבעיה היא, חוץ מהעובדה שיש פה עניין של עוצמה, V15 זה גוף שקיבל כנראה, זה קודם כל זה גוף שעובד עם כל אחד. One voice. כן, עם כל אחד, וגוף שקיבל כנראה שני מענקים ממחלקת המדינה האמריקאית. כאשר הם גם הודו שהם עומדים בקשר עם V15, שבהגדרת היסוד שלה טוענים להחלפת השלטון. זאת אומרת, יש לנו פה מדינה שאנחנו בקשר דיפלומטי איתה, ובאמצעות בחישה בתוך הפוליטיקה הישראלית, זה ממש פה לשנות סדרי מדינה. אתה אומר, במסדרונות האחוריים נכנס כסף שעובר תחנה אחת, שתי תחנות, שלוש תחנות, בסופו של דבר זה מגיע לפוליטיקה נטו. נכון, והדבר הזה הוא חמור מאוד. הוא חמור מאוד כי יש פה ממש עניין אנטי-דמוקרטי בעליל. הוא חמור לא פחות מאשר ממשלות אירופה שמממנות פה דה-לגיטימציה בפנים. אבל אין לכם ראיות ממשיות כאלה שקושרות את יצחק הרצוג ואת ליבני ל-V15. כלומר, עוד לא הצלחתם להוכיח, אני טועה? לא, אנחנו מדברים קודם כל... לא בנסיבתי, בישיר. אנחנו מדברים קודם כל על התופעה. אנחנו מדברים על התופעה שכסף של ממשלות זרות מגיעות פה ומנסות לשנות את... ממש סדרי מדינה במדינת ישראל. הדבר הזה הוא בדיוק מה שקרה ממשלת אירופה. יריב אופנהיימר, בוא נגיד שאתה מכיר את החוקים, אתה מקבל ונעזר בתרומות מחוץ לארץ, לא העלית בדעתך להיכנס לקמפיין כמו V15, כי אתה יודע שזה אולי אסור. קודם כל, כולם מקבלים תרומות מחוץ לארץ. הראשון לקבל תרומות מחוץ לארץ, האחוזים של התרומות שהוא מקבל מחוץ לארץ, גבוהים הרבה יותר משלום עכשיו או כל ארגון אחר, זה נתניהו בעצמו. כמעט 100% מהתרומות של נתניהו אישית, הן תרומות שמגיעות מחול. שלא לדבר על עיתון שלם שממומן פה על ידי בן אדם אחד שנמצא בחוץ לארץ. מאנשים, אבל לא בגופים מדינתיים. בעיניי חמור יותר שמדובר באנשים. כאשר מדובר במדינה, מדובר במשהו שקוף, הכל ברור, הכל חוקי, יש התחלה, אמצע וסוף. כאשר מדובר בתרומה פרטית, הרבה פעמים הדבר הזה אפילו סודי, ואנחנו לא יודעים. דרך אגב, תשאל את נתניהו, לא מתערב לבחירות בארצות הברית, אבל אני רוצה לשאלה שלך, עתיה, לגבי העניין הזה. אני חושב שבמדינת ישראל יש חופש הביטוי. חופש הביטוי גורם לכך שאזרח שרוצה לפעול על מנת שתוצאות הבחירות ישתנו, יכול לעשות את זה. הוא יכול לעשות את זה דרך המפלגה, הוא יכול לעשות את זה גם בצורה אחרת, דרך פעילות שהיא לא מפלגתית. והחוק מאפשר לפעילות שאיננה מפלגתית, שהיא לא אומרת, תצביעו לבן אדם X, תצביעו לבן אדם Y, אלא תקדמו תפיסת עולם במערכת הבחירות, החוק מאפשר את זה. אבל הם אומרים, אנחנו מחלקים את המדינה האמריקאית. אנחנו כן אומרים, זאת אומרת, הם אומרים, הם לא אומרים בפורש תצביעו הרצוג, אבל הם אומרים, אל תצביעו נתניהו. מן הלאו מגיע הן. הם, קודם כל, מה שבעיניי חשוב זה שהם מייצגים את מה שקורה היום בציבור. אם הרי, בוא נראה בבחירות, אם היה שם רק כסף, אז לא היית יכול לצלם פעילים ומתנדבים. זה אינטרסים זרים, כי בסופו של דבר מדובר במחלקת מדינה שהעבירה פה מענקים לארגון שמנסה פה לשנות את המדינה. מתן, בוא אתה טועה עובדתית. אני מכיר את העובדות של העניין הזה. בוודאי שיריב אופנהיימר יגן על התופעה, כי הבן אדם הזה פועל בשם אינטרסים של ממשלות באירופה. איזה שטויות. אוקיי? בוא מדובר, אלה סוכנים זרים. זה סוכנים זרים. קודם כל עובדתית. בדיוק כמו שאתה סוכן זר. מתן, קודם כל, אתה סוכן זר, יריב אופנהיימר. אם אני סוכן זר, אז נתניהו הוא האימא של הסוכנים הזרים. לא, כי הוא לא פועל בשם ממשלות זרות, ואתה כן. הוא מדבר, הוא פועל בשם אנשים אחרים. קידום של דה-לגיטימציה של מדינת ישראל. רגע, שנייה, כן. קודם כל עובדתית. אני קצת מכיר את העובדות, למרות שאני לא מעורב. המענק המפורסם שאתה מדבר עליו מארצות הברית הוא מענק שניתן והסתיים, זאת אומרת
מוצע, כל מה שנתנו כבר הוציאו, הרבה לפני שהכריזו על הבחירות. אז קיבלו, רגע, קיבלו. רגע, שנייה, הרבה לפני שהכריזו על הבחירות, לכן אין שום קשר בין הבחירות לבין הדבר הזה. לעניין המרכזי שאתה מנסה לטעון, וזה לא דבר חדש, אני אומר שוב פעם. וזה שהבן של אבו מאזן הוא בכל אחד? ישראל, במדינת ישראל יש דמוקרט. זה לא ישות זרה? לא, הבן של... כל אחד, רגע, רק נעשה סדר, כל אחד חלט על דגלו הסכם בין שני עמים, בשני הצדדים, והם עושים פעולות כדי לקרב בין העמים. זה מה שהם עושים. אבל אני אומר לך מה מטריד אותי. אותי מטריד יותר. המנדט שלהם זה לעשות שלום. אותי מטריד יותר, מי מימן? מי מימן, אם אנחנו כבר מדברים על כסף, מי מימן את הקמפיין של אם תרצו נגד הקרן החדשה לישראל? מי היו האנשים? הם אפילו לא מגלים. אני לא מאמין, אני לא מאמין למה שאתה אומר. אצלי הכל חשוף. אצלי הכל חשוף, הכל פתוח. בוודאי, כי אין לו שחוק השטיפות. אז אתה לא מבין. אולי קיבלת את זה מהאנטישמים? אולי קיבלת, אולי אתה סוכן זר של נאו-נאצים? אולי אתה סוכן זר של האנגליסטים? יריב אופנהיימר, רגע. לכם אין שקיפות מאז 2011, גם ניהול תקין אין לכם. יש לנו, אתה טועה, אני אתבע אותך. אתה יכול לבדוק את זה בגיידסטאר. ודבר שני, אתה קיבלת מממשלת בריטניה, נכון, הזמנה, כן או לא, לעקוב אחרי בנייה בהתיישבות ביהודה ושומרון. אני אגיד... אתה מקבל כסף מממשלות זרות. אתה סוכן של ממשלות זרות. וממי אתה מקבל? אני מקבל מגופים פרטיים. אתה לא מגלה לי אפילו מי. אתה אפילו לא מגלה לי חמור יותר. אבל בוא אני אגיד לך משהו. הכל שקוף. אתה משווה פה בין תפוחים לקקטוסים. אני מבין שאתה נרגש. רגע, שנייה, בוא נעשה רגע סדר. שנייה, מתן, רגע, דקה, דקה. בוא נעשה סדר, ובואו נשים את זה על השולחן. גם אתה יריב וגם אתה מתן מקבלים כסף מחול. מגורמים, תרצה, תקרא להם עמותות, גופים, ממשלות, אנשים פרטיים. גם בארץ וגם בחול. פילנטרופים גם בארץ וגם בחול. נכון, ולא שאתה... בממשלות. אוקיי, בכלל. אתה אומר שום ממשלה, ויש שלא. פה את הוויכוח על הממשלות. אגב, שלא. החוק הזה שאמור לעסוק בזה, הוא פעל בסופו של דבר. אבל בואו נשאל אותך משהו אחר, נלך קצת קדימה מתן. האם אתה סבור, כמי שנהנה מכסף שמגיע מחול, ולא משנה ממי כרגע, שאולי כדאי לאסור על עמותות שעוסקות בפעילות ציבורית פוליטית, בכלל לקבל דולר אחד מחוץ לארץ. אני אתן לך... אתה יכולה להתקיים? אני אתן לך דוגמה, אוקיי? כשאתה הולך לבן אדם פרטי שעשה את כספו בעמל רב, אני חושב שהדבר הזה הוא לגיטימי. ברגע שאתה מקבל כסף, מי ישות זרה... נפלתם על אברהמס, על דן... לא, לא, רק שנייה. על זה שהוא נתן כסף ל-V15. אנחנו מדברים, רגע, אנחנו מדברים פה על ישויות זרות ועל אינטרסים זרים שבאים פה ומנסים לשלוט במדינת ישראל כדובת חופתים. אתה רוצה לעשות הפרדה, בוא, אין לנו זמן, אז אני רוצה... הפרדה מוחלטת, בוודאי. אנשים פרטיים, כן... גופים מדינתיים, חד משמעית. מקובל עליך, יריב? בוודאי שלא, וברוך על למה עושה את ההפרדה הזאת. למה לא מקובל עליך? רגע, למה אני צריך שהשוודים יתערבו? תתנהג כמו בן אדם. יריב, למה אני צריך שהשוודים יתערבו לי פה בפוליטיקה, או הנורווגים, או מי יודע מה, באינטרסים האנטישמיים שלהם? למה אני צריך את זה? קודם כל, אני לא יודע מי אנטישמי יותר. האם תורם אוונגליסטי שרוצה שיהיה פה מלחמת גוג ומגוג, והתבטא שהיטלר הוא נציג של אלוהים, מתן, רק נשמע... אני לא יודע מי אנטישמי יותר. או לעומת זאת, ממשלות אירופאיות שתומכות, אתה יודע במי הם תומכים הרבה יותר מבשלום עכשיו? ממשלות אירופה וארצות הברית תומכים קודם כל בצהל. חיילי צהל נעזרים בצוללות, ואני ביניהם דרך אגב, בנשק, במדים, אנחנו נעזרים במימון ממדינה זרה. הצהל שלנו הוא צהל של צהל זר, אולי זה סוכן זר. אבל אני לא חקירות שלך, את החקירות שלך כבר ניסית עליהם. רבותיי, הזמן שלנו נגמר, יריב, לכן אני צריך ממך תשובה חד משמעית. אתה תתנגד צורה חד משמעית לכך שיהיה חוק שיעשור מימון של ממשלות? בהחלט, מכיוון שהימין יודע שאף ממשלה נורמלית לא תתרום אף פעם לארגוני הימין, ולכן זה הפרדה מלאכותית. אותי, התרומות של אדלסון מדאיגות הרבה יותר מתרומות של... כי אתה מקבל את כל הכסף שלך מממשלות זרות, את רוב הכסף המוחלט שלך מממשלות זרות. אני נאלץ לעצור את זה. מתן ויריב אופנהיימר, תודה רבה לכם, רבותיי.